לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי לגבי הנושא של גויים ויהודים, ובעיקר לגבי הנושא של נשמה. והשאלה שנשאלתי זה האם בעצם לגויים, מבחינה קוסמולוגית, האם יש להם נשמה פחות מליהודים? ובעצם השאלה היא לגבי הנושא של, של הנשמה. ונרחיב את השאלה ונסביר את העניין. היינו כדי כמה אנשים כופרים באחדות של הבורא. כופרים באחדות של הבורא. ומאחר שהם כופרים באחדות של הבורא, הם חווים את המציאות בצורה של נפרדות. מה זאת אומרת בפרקטיקה? אנשים, גם הדתיים וגם החילונים, מחלקים את העולם לדומם, צומח, חי, מדבר. זאת אומרת, יש את הדומם, יש את הצומח, יש את בעלי החיים, יש את בן אדם שמדברים. והדבר הזה, ההפרדה הזאת בין הדומם, צומח, חי, מדבר, זה בעצם סוג של כפירה באחדות של אלוהים. למה כפירה באחדות של אלוהים? כי אם האדם היה מבין מה זה אלוהים האמיתי, דהיינו מבין שאלוהים זה אותה ישות שמחיה את העולם בכל רגע ורגע, אז ממילא מה שייך לומר שדומם יותר טוב ממדבר? כאילו, מה אני לצורך העניין שונה מהקיר שמאחורי? מה אני שונה? זה אותו דבר בדיוק, אין הבדל. יש קיר שלא מדבר ויש קיר שמדבר, מה ההבדל? כאילו, איזה הבדל? עשויים אותו חומר ממש, מה? בגלל שהקיר לא מדבר, אז זה אומר שהוא נחות ממני? זה אומר שאין לו תודעה? מי החליט? בכל מקרה, היהודים, כי מצד האמת הכל מתהווה מאותו דבר, כאילו אין מה לעשות, איך שלא מסובב את זה, בן אדם ודומה וצומח, זה אותו דבר בסופו של דבר. ולכן זה בעצם נקרא כפירה באחדות הבורא, ודיינו באחדות המציאות. והיהודים שהם כופרים גדולים יותר באחדות הבורא, עוד בשם אלוהים עצמו הם כופרים באחדות הבורא, אז הם גם כן מחלקים את זה, אומרים שיש דומם צומח חי מדבר, פלוס יהודי. והיהודי כביכול הוא מעל המדבר, דהיינו יש נשמה ליהודי ואין נשמה לגוי, וכל שאר השקרים והסיפורים למיניהם. ואני רוצה להקריא לכם ציטוט מהתנ"ך, מספר קהלת, פרק ג', והציטוט הזה כתב אותו שלמה המלך. שלמה המלך הוא זה שכתב את הפסוק הבא. אמרתי אני בלבי על דברת בני האדם לברם האלוהים ולראות שהם בהמה הם עליהם. שלמה המלך אומר, אני התבוננתי בעניין והגעתי למסקנה שבני אדם הם ממש כמו בהמה לכל דבר ועניין. למה? כי מקרה בני האדם ומקרה הבהמה, מקרה אחד להם, כמות זה, כן מות זה, ורוח אחד לכל. שלמה המלך אומר, תדע לך שכל מה שקורה לבני, מקרה בני האדם ומקרה הבהמה, מקרה אחד להם, מה שקורה לאלה ומה שקורה לאלה, זה אותו דבר. אין הבדל בין חיים של בהמה לבין חיים של בן אדם. כמות זה, כן מות זה, כמו שהבהמה מתה וזהו, כך גם האדם מת וזהו, ורוח אחד לכל. מה זאת אומרת רוח אחד לכל? הכוונה היא שאין הבדל בין הנשמה של הבהמה לבין הנשמה של הבן אדם. בפירוש, שחור ולקבל לבן, קהלת, פרק ג', שלמה מלך אמר, ורוח אחד לכל, כמות זה, כן מות זה, ורוח אחד לכל. רוח אחד יש לכולם. עכשיו אני כבר במאמר מוסגר אומר שאני יודע שהחוכמולוגים הדתיים יגידו, ורוח אחד לכל, כי לבהמה יש רוח, אבל אין לנשמה, וכל מיני שאר השקרים שהם רגילים לשקר. אבל אם שלמה המלך היה רוצה, הוא היה אומר את זה. הוא אמר שאין הבדל, הוא אמר, זה אחד ורוח אחד לכל. ואז הוא ממשיך, שלמה המלך ממשיך. ומותר האדם מן הבהמה עין, שלמה המלך אומר, ומותר האדם מן הבהמה עין, אין שום דבר שבו בן אדם יותר טוב מבהמה, כי הכל הבל. הכל הולך למקום אחד, הכל היה מן האפר, והכל שב אלי אפר. שלמה המלך אומר, תקשיב, אתה והבהמה עשויים אותו חומר, אין הבדל. אין הבדל ביניכם. ואז שלמה המלך מוסיף ואומר, מי יודע רוח בני האדם העולה למעלה ורוח הבהמה יורדת למטה לארץ? שלמה המלך אומר, מי הביא אותך למסקנה המטופשת שרוח בני האדם עולה למעלה? דהיינו שכאילו יש איזו נשמה שעולה למעלה ורוח הבהמה יורדת למטה. מאיפה אתה בכלל את החשיבה המטופשת הזאת? עכשיו, עד כאן הציטוט בלשון שלו. עכשיו, מה שקורה זה שהדתיים שהם אתאיסטים והם הרי חוכמולוגים גדולים, אז הם לוקחים את הפסוקים ומסלפים אותם איך שהם רוצים. אז מה הם אמרו? אמרו, שלמה המלך אמר, ומותר האדם מן הבהמה עין, כי הכל הבל. דהיינו, אין הבדל בין אדם לבהמה, זה מה ששלמה המלך אמר. כי הכל הבל. מה זאת אומרת כי הכל הבל? כי כל הבדל שתביא ביניהם זה הבל, זה לא הבדל מהותי.
זה יותר חיצוני, זה לא הבדל מהותי, אז מה? אז בן אדם עושה יותר פעולות, אז מה זאת אומרת שיש לו נשמה יותר גדולה? אין הבדל. אבל הדתיים שהם חוכמולוגים, שהמוח שלהם מעוות, שהם גם סילפו את ספר קהלת ולכניסו לו בסוף איזה פסוק מעוות, והדתיים יודעים על מה הם מדבר, כי הם הרי לא רצו להכניס את ספר קהלת לתנך, אז הם, כי הם קלטו ששלמה המלך שהיה חכם, לא חכם אמיתי, כן, אבל היה חכם, הם קלטו שהוא לא היה דתי, אז הם החליטו לשנות את הספר שלו לאיך שבא להם. כי הם בסוף הוסיפו פסוק שכאילו שלמה המלך חזר בו וכו' וכו', אבל זה כבר סיפור אחר. בכל מקרה, הם לקחו את הפסוק הזה ואמרו, ומותר האדם מן הבהמה עין, כי הכל הבל, כי הכל הבל לבד הנשמה הטהורה אשר עתידה לתן דין וחשבון. אבל שלמה המלך לא אמר את זה. עכשיו, הדתיים שקוראים בבית כנסת בסידור תפילה, הם פתוחים שהם קוראים פסוק מהתנך, הם פתוחים שמותר האדם מן הבהמה עין זה בכלל פסוק מהתנך, כי הכל הבל לבד הנשמה הטהורה, אבל זה לא נכון. שלמה המלך בתנך אמר שאין הבדל. עכשיו, זה שהרבנים וחז"ל, שדהיינו טיפשנו זיכרונם לברכה, זה שהם החליטו להוסיף עוד, לשנות את הפסוק כרצונם החופשי, כפי שהם עושים הרבה פעמים, זה נחמד מאוד, אבל בתנך זה לא כתוב שלמה המלך. עכשיו, לא רק שהם הוסיפו ושינו את הפסוק, הם עוד הפכו אותו בכלל, כי שלמה המלך אמר שאין הבדל, הם אומרים שיש הבדל, בדיוק הפוך. הם לקחו את הפסוק שלו, ובשמו הם עוד אמרו את ההפך של מה שהוא רצה לומר, הוא רצה לומר שאין הבדל בבן אדם לבין בהמה. אבל הם, בגלל שהם שקרנים, כי הם הרגלים לשקר, אז הם לקחו את, את הפסוק, והם הפכו אותו, ועוד בשם שלמה המלך אמרו שיש הבדל, כי יש נשמה לבן אדם. בכל מקרה, בשורה התחתונה, התשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. וכמובן שאני לא מסתמך על שלמה, כן? כי עם כל הכבוד לשלמה, גם הוא לא היה חכם גדול. הוא עצמו אמר, אמרתי יחכמה ויהיה רחוקה ממני. גם שלמה אמר שיש דברים שהוא לא מבין. אז אם מישהו אומר שיש דברים שהוא לא מבין, זאת אומרת שהוא לא מבין שום דבר. כי תמיד יכול להיות שאותו דבר שאתה לא מבין, ישנה את כל ההתייחסות שלך להכל. אז הוא מלא, אם לא הבנת משהו אחד, אולי לא הבנת שום, הוא כנראה שלא הבנת את הכל. בכל מקרה, הנושא הוא די פשוט. כל מה שקרה במציאות, דומם, צומח, חיים מדבר, מלאכים, שדים, רוחות, כל אחד שיחנטרש מה שבא לגורף, זה לא משנה. כל מה שישנו, זה הוויה אחת. יש הוויה אחת שמהווה את הכל. עכשיו, זה נכון שהדתיים שהם אתאיסטים, הם אומרים, אתה יודע, אלוהים, נכון שהוא נמצא בכל מקום, אבל בבית המקדש הוא נמצא יותר, כי הם חושבים שאלוהים זה מישהו שהוא איכשהו נמצא בבית המקדש, הוא שם יותר מאשר בבית השימוש. אבל הם לא מבינים שמה זה אלוהים? אלוהים זה לא מישהו, אלוהים זה ההוויה שמהווה את הכל. ההוויה שמחוץ לזמן ולמקום היא זו, היא נקראת אלוהים. ההוויה, הוויה היא האלוהים, ומאחר שהיא מהווה את הכל ממילא, לא שייך אצלה נפרדות, לא שייך שיש לך בחירה חופשית, לא שייך שיש טוב ורע, לא שייך שיש מצוות ועבירות, לא שייך שיש ניסים וטבע, לא שייך כלום, לא שייך שיש נשמה ואין נשמה למשהו אחר, לא שייך. בסיכומו של דבר, בן אדם צריך לחפש את האמת, להתבונן באמת הפנימית, ולראות שהכל אחד, ואז הוא יפסיק להתגאות, כי ילדים קטנים לדוגמה, כשהם נולדים הם לא חושבים שיש הבדל בינם לבין דומם, מבחינתם הם ודומם זה אותו דבר. אבל האדם בגלל שהוא שחצן, בגלל שהוא מנסה ליצור משמעות, לכן הוא מתחיל לעשות הפרדה, לדומם אין בחירה, לי יש בחירה, להוא אין נשמה, להוא יש נשמה, להוא יש אגו עליון, להוא יש אגו תחתון, לחיות יש בחירה כזאת, לבן אדם יש בחירה כזאת, אבל זה לא נכון. מצד האמת הכל זה דבר אחד מוחלט, כל מה שנכון לגבי הדומם, נכון לגבי בני האדם, וכל מה שנכון לגבי בני האדם, נכון לגבי הדומם וכן להפך. כל מה שנכון לגבי אלוהים, נכון לגבי הדומם ובני האדם, וכל מה שקשור לבני האדם והדומם, קשור גם לגבי אלוהים. הכל בסופו של דבר זה שוט אחת ממש, ושיהיה לכולם המשך יום של חוסר גאווה ושחצנות שבן אדם חושב שהוא יותר טוב מאחרים, להבנה שהכל אחד, שזה חיים טובים באמת. תודה.